כמדי שנה בשנה אנחנו מגיעים לחסדי נעמי לסייע בשינוע של מנות למשפחות נזקקות. תמיד אני אמרתי שהמילה חן זה ראשי תיבות של חסדי נעמי. חג פסח כשר ושמח מכל מתנדבי מג"ב שפיר דרום. תודה רבה לכם. אחרי ימים כל כך קשים, לכל העולם, לכל יהודים, פתאום אנחנו מרגישים שזה דואגים אלינו, דואגים למדינה ודואגים אפילו למשפחות שלנו. לכל הדור ודור מרגישים את זה שאנחנו ביחד, כולם, ואנחנו חייבים להגיד תודה לאל, תודה לעמותות שעוזרים. עוזרים ואנחנו מרגישים את זה. זה לקראת החג. אנחנו עם ישראל חי לכל העולם. הם יודעים את זה והם מרגישו את זה. תודה רבה.